מפורסמת. So girls, where are you from? הבת שלך עומדת לצאת עם מישהו מפורסם. באמת? מג'וני? כן, ג'וני רוקר זמר השנה, אימא. אני מרגישה שלמה, כפי שלא הייתי מעולם. בוא נה, את ואני על אותו הווייב. בא לך לבוא איתי שנייה? אוקיי. בואי רגע, נו. אנחנו כנראה עוברים לגור ביחד. תמי, תמי, את בסדר? אקשן! תשתלטי על עצמך. ככה, אגואיסטי מצדך. אולי תעזבי אותה כבר? שטח, תמי! גד, גד! זה לא מה שאת חושבת. קיימת סכנת התדרדרות לסכיזופרניה פואטית. תמי, את ענקית. Feel like the world is yours.